וכעבור כמה זמן, בינתיים הייתה השואה כמובן, הייתה המלחמה, גמרנו את המלחמה. ואני ב-45, אני קופץ קצת, 1945 לא, השיחה עם רטוש הייתה, אני חושב, ב-1941 בערך, 42. וב-1945 אני אספתי סביבי חוק של כמה צעירים, והוצאתי חוברת בשם במאבק, ובה תורה משלי, שעיקריה היו אנחנו אומה עברית חדשה בארץ, לא דווקא שילידי הארץ ושנולדו בארץ, גם מי שגדלו בארץ בגיל צעיר. אגב, רטוש לא נולד בארץ, תמוז לא נולד בארץ, אהרון אמיר לא נולד בארץ, אף אחד מראשי הכנענים לא נולד בארץ. ילידי הארץ לא נתפסו לרעיון הזה. הם היו הרבה יותר מדי פרוזאיים ומעשיים. אז כאמור, תורת במאבק הייתה, קראנו לזה אגב ארץ ישראל הצעירה, ארץ ישראל הצעירה, אבל כולם קראו לנו במאבק ושזה כתב עת שהוצאנו. והתורה הייתה, אנחנו אומה חדשה, אומה עברית, להבדיל מהעם היהודי. אנחנו לא מחוץ לעם היהודי, אנחנו בתוך העם היהודי, אבל יחידה נפרדת בתוך העם היהודי, כשם שאוסטרליה או קנדה, או אפילו ארצות הברית, הם בתוך העולם האנגלו-סקסי, אבל אומות נפרדות, עם מיקום גיאוגרפי חדש, עם אינטרסים חדשים וכו'. ב' יש זיקה הדדית בין היהודים בעולם לבין האומה העברית בארץ, זיקה הדדית, אבל עם שני דברים שונים. שלישית, האומה הערבית היא בעלת הברית הטבעית שלנו. אנחנו יחד צריכים לעמוד במלחמה נגד האימפריאליזם האנגלי והצרפתי וכל השאר, ולכרות ברית ולעשות מלחמת שחרור משותפת בכל המרחב. קראתי לזה המרחב השמי. למה מרחב? אני סירבתי אז ואני מסרב היום לקרוא לעסק הזה המזרח התיכון. מזרח מאיפה? מזרח מלונדון, מזרח מניו יורק, מזרח מברלין. זה אבסורד שאדם יקרא למולדת שלו שונה מהמרכז. למה שמי? חיפשתי מושג משותף, שהוא משותף בעברית, בערבית, במסורת שלנו, במסורת שלהם. ושמי, זהו בעצם המושג היחידי. לא יהודי ערבי, שזה שם דגש על המפריד, לא עברי ערבי, אותה סיבה, אלא מרחב שמי, ייחוד שמי. ועם העקרונות האלה יצאנו לרחוב, היינו קבוצה קטנה, הקים רעש עצום, כשהפצינו את החוברת הראשונה, הייתה מהומה נוראית, זה היה זעזוע. את הכנענים כבר שכחו כמעט, אבל זה היה זעזוע, איך בתוכנו. אני גם עשיתי טריק, אם להודות. קראנו לכתב העת שלנו במאבק. מאבק היה סיסמה של ההגנה.
גם הצורה החיצונית וגם השם וכל זה שכנע את האנשים שהופיע החוברת הראשונה שאנחנו קבוצה בתוך הגנה. ולכן הזעזוע של עסקני היישוב של אז, מפא"י, היה אדיר. איך בתוכנו קם דבר נורא כזה. משה שמיר קרא לנו במת אבק. והתחילה המלחמה הטוטלית נגדנו מכל הצדדים, ועל החוברת הראשונה שבמאבק נכתבו כ-120 מאמרים וידיעות בעיתון, באיזה מקום יש לי עתיק. וזה היה אדיר, וזה נמשך עד פרוץ מלחמת העצמאות.